הנה נמרוד עובד עם דג. נמרוד, חייך למצלמה. והנה אלכס עם הכובע של הבחורות. שימו לב איזה מלחמה, איזה פייט, שימו לב. אלכס, איזה עבודה מקצועית, רבותיי, שימו לב. חוזרים חזרה לעיראקי. חזרה לגג הזה. שני נעולים. בואו נשמע קצת את הקלאצ'ים פעולה. נמרוד ידגים לנו. הופה, ונמרוד נותן ברור. אלכס. נביא את הדג. אלכס, איך הגע למצלמה? רגע מרוכז קצת. הנה הדג מגיע. הופה! אח שלי, חגיגות! חגיגות, מה תפסת? לא, האמת היא, אנחנו תופסים איזה כל שנייה חזירים. אבל מלא. אינטיאסי משהו? אינטיאסי מאלו. באמת יש שני זרבידות, זה לא תקופה. שני זרבידות? כן, 3-4 קילו, וואי, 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 זה דג. אנחנו פה עובדים על... אני מוכן למכור לך אותו. 20 שקל קילו. יאללה, דין. טוב, אנחנו עובדים פה על החזירים, אני אצא, אני אתקשר אליך ישר. יאללה, ביי. ביי.